אשכול. ענבים. אני עושה אותה. עושים את זה לחתן. אני עושה אותה. כן, אני עושה אותה, נכון? ולמעלה עלה. אני עושה אותה עדילה. אני אעביר לכם, תגידו לי את הטלפונים, אין בעיה. שתי למוצאים. אז תזכרו, כמו של הסנוקר תעשו. אני משחקת ביליארד, אתה עושה לי, מזכירה לי את הנעורים. זאת הפרסומת, הפרסומת שלי. זה הלב שלך. אני לא עושה. איפה? לא, אני יודעת את זה. עכשיו תעשי לו רק תעלה. ליאן. הנה מה שבאתי תראי כזה. הנה את דניאל. גם את זה עשתה דניאל. כן. היה להם את היית אני חושבת אצל דורית. דורית בן ישי. עשית לבנות, עשית לכיתה, רק לבנות. בגבעה. כן, בגבעה. אז הנה, אז היא גם הביאה לי את זה. ראית את התעתולה? מה זה התלהבה? מאז היא עושה כל הזמן לחם, דניאל. כן, אז זה תמיד יפה. המורה הביאה את כל התלמידות והסילמת. בטח, בוודאי. אני עושה עכשיו משהו ישן, אני עושה את זה רק בחורף. זה כלכל כל שבוע עושה לך. פעם עשיתי לילד שלי, עשיתי לו בובת שלג. בוא נראה בובת שהם אוהבים. ילדים אוהבים את זה. אז אני עושה ככה. בובת שלג. בובת שלג לילדים. עושים ככה. איפה נועה? בואי תראי בובת שלי. שים להם עיניים. זה לילדים תאתגרו אותם, בשבילם זה יפה. הנה, אני מסתכלת. איזה חמוד. תכף ניקח אותו לפיגארו, נעשה לו תסרוקת. מסוב לו לעינים, אמיתים לו. יש תלחי שלג. איזה חמוד. אנחנו נשמור לך את זה לשבת. איזה חמוד. רגע, עכשיו זה התסרוקת. קחו ככה, בקיצור זה כמו פלסטלינה. זה כמו פלסטלינה. איזה חמוד, נכון? זה בשבילך. הלל, הנה בובה, עשתה לך בובה. תראי איזה בובה. זהו, חמודות. איזה מקסים. ממש, ממש יפה. אפשר לעשות גם